מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין, פלוי זה משחק חדש, משלחת המפלצות. לפני שאתה צועק ושואל איפה נמצא, איפה המשחק עם הסירה, איפה המשחק עם הסירה, איפה המשחק עם הסירה, המשחק עם הסירה, המשחק עם הסירה יצא מחר. המשחק עם הסירה יצא מחר, זאת אומרת מחר יהיה יום שבת, היום יום שישי, ואני מקווה שהמשחק הזה יצא ב-12 בצהריים, אם לא אז מקסימום ב-5, אבל רוב הסיכויים שב-12, לא יודע נראה, אבל זה משחק מגניב, זה משחק הרפתקאות, זה משחק שאתה צריך לחשוב איך ומה, זה פאזלים כאלה, קדימה, אבל לא פאזלים שאתה חושב פאזלים, מה זה פאזלים, אלא פאזלים ברמה ממש קטלנית וממש גבוהה. קניתי את המשחק היום, והנה אני משחק היום. הנה זה היצור, זה היצור השחור הזה שאני משחק איתו. אתה יכול להתרוצץ פה במקום הזה, אתה צריך להזיז כל מיני דברים בשביל לעבור, למשל, אתה רואה עכשיו מעלה. זה המפה, נו. אתה רואה, אתה צריך להזיז את העץ בשביל לעבור, בבקשה. אתה צריך להזיז פה דברים, אתה צריך להזיז פה סלעים, אתה צריך לעלות על סלעים. חוץ מזה, אתה יכול לעשות... מה זה? למה הוא קופץ ככה? זה צעדים, אתה יכול לחזור אחורה. פה אתה צריך להפיל, נו, תזוז מפה כבר, אתה צריך להפיל את העץ הזה בתוך משהו כזה, לא? הנה. לא. אתה צריך למצוא פה דרכים בשביל לעבור למפה הבאה. יהיה פה מלא מפות, מלא דברים. קודם כל צריך להוריד את המוזיקה קצת. זה, הורדתי קצת את המוזיקה, עכשיו צריך לעבור לצד השני. מה זה המקדש הזה? פה מדובר, לא יודע אם זה סיפור או לא סיפור, אבל על המוזיאון שהבני אדם העדיפו להשאיר את המוזיאונים בבית, בתוך הבתים, לשמור את החפצים בתוך הבתים. מה, זה משהו לא נכון עשיתי? מה הקטע? אני צריך איכשהו, אני צריך להפיל את זה לצד השני. צריך להפיל את זה בצד השני ולגלגל אותו לשם, לדבר הזה. וואו, פה אתה צריך ממש להיות בזהירות, כי אם אתה עושה דברים שהם לא נכונים, אתה צריך לחזור 50,000 פעם אחורה, יכול להיות להגיע 50,000 פעם. פה עכשיו צריך להביא את האבן לשם, את האבן, את הבול עץ לפה, לגלגל אותו לפה, לאבן הזאת. אתה רואה, במיוחד יש פה את האבן הזאת שלא יפה שלה. ככה? כן, פשוט מאוד. פה מספרים לך על כל מיני דברים, שם סיפור לך על איזה מוזיאון שבני אדם משאירים את כל החפצים שלהם בבית, ופה על הפלנטריום. אני אעביר את זה בגוגל פשוט, תנסה, כי לקרוא את כל זה עכשיו זה סיפור. פה מדובר שהמפלצות, יש מדענים של מפלצות שהם מסקרים את בני האדם כביכול, ואיך אני מביא את זה לשם עכשיו? יש מפלצות שיש להם מדענים של המפלצות שהם מסקרים את הבני אדם. פה מדובר על איזה פלניטרי או פלנטריום שהבני אדם אהבו לשים כל מיני חפצים בתוך קופסאות ולא יודע, כל מיני חרטות כאלה, והמדענים של המפלצות לא הבינו למה הם עושים דברים כאלה. קיצור, לא יודע, כל מיני חרטות כאלה, יכול להיות שזה, לא יודע. בינתיים הולך הכל סבבה, פה אתה צריך נראה לי שתי עצים, כי יש פה עץ ופה עץ. אם אני מפיל את זה, צריך לשם נעבור או לשם נעבור? נגיד זה לכאן, מה זה נותן לי פה? פה זה עוד כל מיני אינפורמציות. לא יודע מה זה נותן לך, זה סתם כאילו כל מיני דברים כאלה שמספרים לך פה סיפורים. בעיקרון לא יודע, נראה לי זה חרטה כזאת. פה מה יש? ושם יש עוד דלת, מה אני צריך גם ללכת לשם? איך אני הולך לשם? פה אתה צריך להפיל לפה. מפה אתה בא לפה. השאלה אם הוא נוגע בזה עכשיו הוא יזיז את זה. צריך ככה, אתה רואה? צריך פה להיזהר בקטע הזה. אתה צריך לעשות את התנועות הנכונות. אם אתה עושה תנועה לא נכונה, גמרנו. בינתיים הולך בסדר. זה לאן? איזה טעות. מפה אתה צריך להפיל אותו. יש כיוון. אתה מבין? יש כיוון מאיפה להפיל את העץ. מה זה? אתה רואה? יש כל מיני טריקים שאתה צריך לעשות. בטח אתה צריך לבוא מפה. להפיל אותו עכשיו, לסובב אותו. לא ככה. איך מסובבים את זה אז? לא ככה. מזהר. אתה צריך לעשות את זה. עכשיו להרים. ככה. נו, וזה לא נותן לך כלום. להעיף אותו לאבן. בוא נה, איזה חידות קשות מתחילות להיות, וזה כולה השלב הראשון. לא.
זה ככה בטוח, ועכשיו בעזרת זה אתה צריך נראה לי לעשות ככה, ואז הבול עץ, ואז אתה איזה איזה חידות קשות, תראה מה זה, כולה התחלה של המשחק. זה מה זה, שירותים? זה מה זה? דואר. רגע, יש לי שם עוד שם משהו שלא פתרתי. לא יודע, זכרת אותה, אני גם לא, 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 זה לא כל כך מעניין, גם מספרים לך פה כל מיני שטויות. עשיתי, קראתי שתי דברים ותכלס סתם, לא, אינפורמציה כזאת לא קשורה לכלום. הנה, פה יש למעלה עוד אחד. זה הטעות, נכון? לא, מאיפה הבאת אותי, מה דפוק? יחזיר אותי, אה, יופי. עכשיו תחזיר אותי לגמרי בלי זה, וואו, לא ככה. פה אתה צריך להפיל אותו, ואז, אתה צריך להרים אותו גם עכשיו. לא טוב. אין איזה אבן שתתפוס אותו. מה עושים? חכמולוג. איך אני עושה את זה אז? איך אני מגיע לשם? אולי יש איזה טקטיקה אחרת? אי אפשר, הוא לא קופץ. אז איך עושים את זה? אם הייתי מעביר את זה לשם, אי אפשר. טוב, בוא נלך מהצד ההוא, לא יודע. יכול להיות שיש שם איזה עוד בול עץ שאתה תוכל אחר כך להעביר ואז לחזור? בעיקרון זאת המפה. זה רק המפה הראשונה, איך שאני הבנתי, יש פה מלא מפות שאתה צריך אחר כך לעבור. כולה משחק בערך המשחק, מה זה הדבר הזה? דואר? זה טלפורט בטח, שאתה יכול לעשות טלפורט ממקום למקום. על למה? איזה חכם? ומה עכשיו? למה הוא לא מפיל את זה? כמה עצים יש פה, וואו. מה זה כל הדברים האלה? איך עוברים את כל זה? זה בטח לכאן הולך. יופי, הוא לא מושך את זה. זה לפה בטוח. זה עוד אינפורמציה על איזה שער או משהו, מה זה המקום הזה? חרת. מה אני עושה עם כל העצים האלה? צריך להעביר את זה לשם עכשיו, נראה לי, לפה, לאזור הזה. את העץ הזה צריך לשבור. לא טוב. אני יכול לקפוץ על האבנים האלה? לא נראה לי. זה צריך לשבור. זה לכאן. זה לכאן. מפה. לפה, תיזהר, תיזהר. לפה. לפה, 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 לפה. ועכשיו את זה צריך איכשהו להזיז. לשם גם להעיף אותו. מקווה שהוא יצליח לעלות. או, מה זה, רפסודה? הופה, מה זה? מה זה השער הזה שם? יש פה שער, מה זה השער הזה? זה למשל להפיל? זה להפיל? הוא יכול להזיז שתי עצים ביחד או שלא? יכול. זה מה זה הדבר הזה? חופה? פה הוא אומר לך שאם אתה מחבר, אם אתה עושה אם אתה שם מצגת כזאת בתוך איזו תערוכה או משהו כזה, ואתה מחבר את התערוכה הזאת בכל מיני חבלים, אז אנשים יבואו, לא יודע, כל מיני חרטות כאלה, מה זה? לא מבין למה הם רושמים את זה, כאילו, מה העניין, מי נגד מי? לא ברור בכלל, לא ברור כלום. איך אני מעביר את זה לשם עכשיו? זה בטוח הולך לכאן. מפה אתה יכול לקפוץ לפה? לא, אתה רק יכול לסתובב, אוקיי, אז, הבנתי, זה לפה בטח. לא ככה. זה לכאן. זה לכאן. אתה, בוא לפה. עוד תצוגה. עוד איזה חרטה, עוד איזה חרטה. עוד איזה חרטה. אני הולך בינתיים לאן שאפשר ללכת. קודם כל נראה לי צריך ללכת לתחנת רוח הזאת. איך מגיעים לשם, אבל זאת שאלה טובה. הייתי צריך לעשות את זה? זה בטוח נתפס פה גם, נכון? ו?
לא מספיק, צריך עוד אחד? איך אני אביא, אי אפשר. לא, פה משהו מסריח. פה משהו מסריח עשיתי. איפה הייתי צריך להעביר את זה? איך מגיעים לתחנת רוח? הנה, אתה רואה שם עוד תיבת דואר, בטח עושה טלפורט. לא יודע אם נסיתי נכון או לא. צריך לעבור לפה, לא יודע. בוא נחזור. פה אני לי מה לחפש. פה דלת סגורה. לתחנת רוח אני לא יכול לעבור. אולי יש פה איזה טקטיקה שצריך לעשות בשביל לעבור לשם. הייתי צריך להעביר לכאן, איזה חמור, תעביר אותי. הייתי צריך להזיז את האבן לצד השני. את האבן, את הבול עץ לפה. אתה יכול לקפוץ? לא, אז הנה, אתה רואה עכשיו עם זה אתה צריך להעביר לשם. אתה רואה, הוא גם לא מראה לך, אם אתה עושה משהו לא נכון, הוא גם לא מראה לך, הנה, בבקשה. עכשיו את זה צריך איכשהו להזיז לכאן. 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 לכאן ולא, לא ככה, תעמוד על זה, לכאן ולא... אפ, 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 איפה הלכת? שלום, שלום, איפה שלום, איפה ברחת? מה יש שם? תחנת רוח צריך להגיע. אני לא שולט בזה. זה היה צריך לקרוא אותו שמה? כן, אבל שם יש את מלא מקומות שלא עשיתי. זה, מה זה, איפה, למה יעפת אותי לשם? אוי, באמת, מה עכשיו אני צריך לעשות? לא, אתה רואה כבר פה הבולץ לא טוב. צריך לבוא מהצד ההוא. יו, איך הוא יזיז אותי, מה זה? זה לא היה צפוי בכלל. פה מה עושים? דן, אני צריך להגיע, איך אני מגיע לשם? אין מצב שמגיע לשם. לא ככה. לפה נגיד, לפה נגיד. לפה נגיד, כאילו צריך לבנות עוד פעם סירה? רוב הסיכויים? ואתה יכול לזוז ככה? מאיפה ידעתי? פה אני כבר לא יכול להזיז. צריך לבנות פה עוד סירה. נלעיה לפה. בוא למשחק מגניב. איך עושים את זה עכשיו? אם אני אזיז לכאן זה לא טוב. לא טוב, לא טוב. איך עושים את הסירה הזאת עכשיו? זה למשל, אני לא יכול להזיז, אולי אני צריך ככה להגיד. אני צריך להזיז את זה לצד השני. הבנתי, צריך לבוא לפה, להפיל את זה לשם, מפה לבוא לפה, וזה להפיל לפה, ומה יצא? שום דבר לא יצא. מה עשיתי בזה? שום דבר. לא טוב. אז איך עושים את זה? אולי אפשר להזיז ככה עם אחד? שום דבר, אתה לא יכול להזיז. לא, צריך איכשהו לבנות את הסירה הזאת. איך בונים את הסירה הזאת? איך בונים? איך אני מזיז את האבן הזאת לשם? איך אני מזיז את הדבר הזה לשם? וואו, זה בלתי אפשרי. אם אני מזיז את זה לשם, לא. אז איך עושים את זה? אין לי מושג איך עושים את זה. איך מזיזים את זה? לא זה אתה עושה. הנה, ככה. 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 זה. לפה. זה. לא ככה, לפה. עכשיו זה ביחד מתחברים. אוי, באמת, בוא נה, זה קשה, זה חידות חידות זה. זה חידות יותר גרוע מהפחים האלה, מהקופסאות של הפחים, של הפחים, זה מה זה, קיק טיפוס. בקיצור, זה קיק טיפוס או משהו כזה. פה, לפה לעבור לפה, זה לא בעיה. אופה, מי זה הדבר? זה בלון. זה בלון הצלה כזה. זה לפה. זה לפה, ועכשיו אתה עושה רפסודה, ועם הרפסודה הזאת אתה יכול לעבור לכאן. ואז אם אתה רוצה אתה יכול לחזור לכאן, מצוין. יש לי קיצור דרך. קודם כל את האבן הזאת פה, את האבן, את הבולץ הזה אני יכול להפיל. להגיע כבר לפה. פה מה?
למה עשית את זה? פה בעיקרון אני יכול להפיל את זה לכאן ולעשות עוד קיצור דרך. זה לפה, זה לפה, בזהירות עכשיו. לא טוב, לא טוב. צריך להפיל קודם את העץ הזה. העץ הזה לפה. לא זה, הוא, זה מציק אתה. מה הקטע של התיק? מה יש לך בתיק? זה לכאן. זה לכאן. זה לכאן. אני לא אצליח לעבור אחר כך. איך אני אעבור? אני לא אצליח לעבור. אי אפשר לעבור. לא יודע, זה קשה. אני לא צריך את זה כי שיפוט הקיצור דרך, אני יכול להגיע לאי הזה מפה, מה הבעיה? ככה, ככה, זהו, צ'יק צ'ק. כל הקטע פה, מה? אני צריך להביא את העץ לשם. בול עץ לפה זה לא בעיה. זה מה זה? פלמינגו, פלמינגו שהתפקיד שלו זה להציל את הבן אדם, ברגע שהבן אדם מתחיל לטבוע, אז אתה נכנס, אתה זרק לו את הפלמינגו הזה והוא לא טובע בקיצור. מפה עכשיו אני יכול לעשות טלפורט לפה, לאזור הזה, לכאן. בואו, זה מפה גדולה. איך אני מגיע לדבר הזה? יש לי פה עוד מלא מקומות שלא הייתי בהם, כמו שם למעלה. לא, איך מגיעים לשם? ולשם יש לי גם ללכת. לעשות טלפורט, טלפורט או לא צריך לעשות טלפורט? לא צריך לעשות טלפורט בינתיים. בוא נראה מה קורה פה. פה מה יש לי? וואו, זה מסובך זה. פה צריך לעשות... מה צריך לעשות פה? אם אני מפיל את העץ, אני לא אצליח להגיע אליו אחר כך. בטח צריך להפיל את העץ קודם כל לכיוון הזה. ומה אתה עושה עכשיו? כלום. לא, זה לא בטוח. אז לאן צריך להפיל את העץ? אם אני מפיל את העץ לכאן, גם לא קורה כלום. אני צריך לעשות רפסודה. צריך לעשות פה רפסודה. איך עושים רפסודה? אם אני מפיל את העץ לכאן, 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 וזה, לא יודע, אכלת אותה, אכלת אותה. אוי, איזה מסובך, אוי, איזה מסובך. זה לפה בטוח, כי אתה צריך לתת מכה עם הרעב, אם אני אעשה ככה עכשיו? הוא לא עולה. צריך להביא את האבן הזאת, צריך להביא את הדבר הזה לפה. זה ככה בטוח. פה עכשיו מה צריך לעשות? לכאן. זה מפריע לי, האבן הזאת מפריע לי. האבן הזאת מפריע לי, אם אני אעשה ככה, וככה, ואז ככה, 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 מצוין. אפשר לפתור הכל. עכשיו אם אני דוחף לפה, אין לי, הלכה קיצור דרך. ואיך אני עובר לשם אחר כך? זהב שזה אוצר, אוצר שלא מצאו את הדרך שלו, אוצר בקיצור, אוצר אבוד. וככה כאילו, אופ, אז יופי, טבעת. וככה אתה צריך לפתוח כאילו את כל המפה עכשיו? קפה, נו, מה? לשתות קפה למה? לשדרוג? תחנת קפה, אתה מבין? הוא שותה קפה בסבבה, אני אשתה איתו ביחד. בואו נרים כוסית. אחלה קפה, אצלי פשוט זה תה. זהו בקיצור בינתיים, עד לפה. בינתיים עד לפה, אנחנו נרוס את העץ הגדול הזה. אנחנו נעצור ככה בתחנת קפה. עד לפה בינתיים. משחק מגניב, נעבור אותו. באיזה בערך איזה שעתיים ומשהו, משהו כזה, פלוס מינוס, כבר 20 דקות הלכו. מפה פה ענקית, רצח. אם אנחנו נסתכל במפה, יש מפה? אין מפה. נתראה בהמשך, ויאללה ביי.